אם מישהו חושב שלימוד התורה יכול להגן, וזה פתרון טוב, אדרבה ייקח את תלמידיו, ישב על גבול הלבנון, ובעזה צה"ל יתפנה לאחור, נראה אם הדבר הזה עובד. אם זה עובד, אני גם מוכן ללכת, אבל אני לא שמעתי שמישהו מציע הצעה כזאת. זה לא שיש הצעה מציאותית אחרת, זה לא שמישהו מסתכל עליו אלוהימניקים ואומר, יש לי מה להציע לכם, במקום 150 יום, כשהוא אומר, הילדים שלא יתגייסו, כי אני מפחד שהם לא יהיו דתיים. אף אחד לא דיבר על זה. אין מנהיג חרדי אחד שפנה אל הבעיה של הביטחון, של ימי המילואים, של השקיעה, של הפרנסה, של פירוק המשפחות, של גירושים שעולים באחוזים משמעותיים, של עסקים שמתפרקים, של ילדים שלא רואים את ההורים שלהם, ואומר, התשובה שלי לשאלה הזאת היא ככה. לפני כמה חודשים הרב תמיר גרנות שלח סרטון שבו הוא מדבר מדם ליבו על הציבור החרדי וגם על הציבור הכללי שחרך את הרשתות, ובו מדבר גם על הבן שלו שנפל בחרבות ברזל, וגם על הגיוס של החרדים. שלום הרב תמיר גרנות. שלום, שלום דורטל. בוא תספר לנו קצת על החיים עד והחיים כי הדבר הזה באמת יצר הד ברמה שעשרות אנשים אמרו לי, תביא את הרב תמיר. החיים שלי לא מתחלקים בלפני הרגע הזה ואחרי רגע הזה, אני מצטער שאני ציבורית אבל. גם לא. זה לא מה שקובע. אז אני אגיד לך את האמת. זאת אומרת, שמחת תורה, 7 לאוקטובר, זה מקום אחד שהחיים שלי נחלקים, מקום השני זה 9 ימים אחר כך, כשהמיטאי שלנו נהרג, שם אני יכול להגיד לפני ואחרי. במחילת כבודו של סרטון, אפילו ויראלי, הוא לא חוצה את החיים שלי. צריך פרופורציות. המשמעות של הסרטון הזה, היו 2 סרטונים בעצם, אחד שדיברתי עם הרב הראשי, ואחד לפני תחילת זמן חורף שפניתי לישיבות, ששניהם הציפו את העולם. המשמעות שלו הייתה בעיקר מול העולם החרדי, משום שלפחות הסרטון השני שבו פניתי לבני הישיבות, אני יודע שהגיע כמעט לכל בית חרדי, זה מה שמעניין, כולל לבתי גדולי הדור, הראו להם. והוא עשה משהו, רציתי שיעשה משהו, כלומר רציתי לדבר באהבה ובהערכה, מפני שיש בי אהבה והערכה גדולה מאוד לעולם הזה, לעולם התורה, וגם לסגנון החרדי המיוחד שלו, ורציתי שהקושי ייכנס לליבם, שהמצוקה תיכנס לליבם, וגם רציתי באותה שעה להניע לפעולה, ולכן שמחתי שזה הגיע להרבה מאוד בתים, ואתה מדבר על עשרות, אני יכול לדבר על מאות, ובוא נגיד במעגלים יותר רחבים, אלפים שהגיעו אליי, כאילו בעקבות הדברים האלה, מתוך העולם החרדי. טוב, אתה מופיע שם בסרטון. אליי למה פנו, זאת שאלה. אבל לכאורה אתה אומר, המזרחיסט הזה, כמו שקוראים חרדים. מזרוחניק. כן, הדתי הלאומי הזה. כן, הם קוראים, חרדים אומרים מזרחיסט, כאילו, זה הצורה המיוחדת שהדתי הלאומי הזה, הדתל הזה, כן, מה זה קשור, הרב הזה, מה זה קשור? אבל הגיעו אליי המון, גם מעובי העולם החרדי, מתוך העולם החרדי, והסיבה שרובם הגיעו, יש כאלה שהגיעו כדי להסביר לי למה אני טועה, בסדר, זה כמובן קיים. אנחנו מכירים את התחביב הזה. וזה גם בסדר, לא, בסדר, זכותם שאני לא חושב שאני טועה, זה לא מתנגד לעמדה כזאת, אבל הרוב הגיעו כדי לברר מה המשמעות של זה, ומה אפשר לעשות, ואיך דברים שבאים ברמה של הרוח ומציגים בעיה יכולים להפוך להיות ממשות. וכאן השאלה שלהם הייתה מאוד מאוד קשה, אתה פונה אלינו וכולי, מה אנחנו יכולים לעשות? מה באפשרותנו לעשות? אנחנו לא באמת חופשיים בתוך העולם שלנו, אנחנו לא מלנוע, יש לך עצה, וזה בא בראשי ישיבות, זה בא מקהילות, וזה בא מאחורי ישיבות, זה בא מהמון המון הקשרים של הציבור. וזה בשבילי היה משמעותי, כי זה סימן שיש משהו אמיתי, ממשי שקורה, ושהדברים שלי נגעו בנקודה אמיתית ופתחו את הלב. כן, אני חייב לומר, להתייחס לרגע למשהו שאמרת, גם הרבנים, גם גדולי הדור, לא לגמרי חופשיים, אפילו בדברים שהם כותבים, נגיד הרב לונדו כתב משהו מאוד מעניין לפני איזה חודשיים, הוא אמר, ככה החליטו גדולי הדור שהיו לפניי. רגע, אבל אתה גדול הדור הנוכחי, הלכה כבתראי, כאילו, למה אתה לא יכול פשוט לפסוק שאוקיי, יכול להיות שאנחנו יכולים לגייס חלק מהציבור, יכול להיות שזה, כאילו הוא, הפסיקה שלו לא בא ואומרת, הגיוס הוא בעייתי כי 1, 2, 3, אלא כי ככה פסקו כבר. ואין בידיו כוח לשנות עכשיו שינויים כאלה ואחרים, למרות שהוא ראש הפירמידה של הציבור הליטאי לפחות. וזה מאוד משונה. אז בוא נתאר את זה רגע לעומק, את הנקודה הזאת. כל המבנה של החברה החרדית בארץ ישראל, שהוא הצלה של הפרויקט הגדול של העולם הישן, של המסורת, של עולם התורה,
בנוי על שני יסודות. רק שני יסודות, זה די פשוט בעצם. אחד זה החומות הגבוהות בין החברה לבין החברה הכללית. חומות של תקשורת, חומות של חברה, חומות של חינוך, עם מעורבות, מובלעות סוציולוגיות בתוך החברה הכללית ששומרות על עצמה. והשני זה השימור של הישן. כלומר, אנחנו עושים בדיוק מה שהיה קודם ולא זזים ממטר. כמובן שכדי לעשות את שני הדברים האלה בהקשר חדש לגמרי, כלומר שבמדינת ישראל היה צריך גם להמציא דברים חדשים, אחרת זה לא יכול לקרות. אבל מבחינה אידיאולוגית זה הפרקטיקה. מבחינה אידיאולוגית אלה הם שני הכללים. עכשיו, הכללים האלה הם כללים שנותנים המון כוח לחברה, אבל בתוך מאסר מחשבתי וסוציולוגי. כלומר, זו חברה שקולטת עצמה מרצון. כוללת גדוליה. כוללת מנהיגיה, נכון. הם נכלאים מרצון בתוך הנחות יסוד אידיאולוגיות ומחשבתיות, כדי לשמור על אי תנועה, אי תנועה תרתי משמע. כן? לא תנועה, זה אי תנועה אקטיבית. כן, לא, כן. היה פה דוקטור מנחם קרן קרץ, והוא סיפר על כל מיני שינויים שהיו בחברה החרדית משנות ה-80 ועד היום. עד שנות ה-80 התגייסו, עד שנות ה-80 עבדו, עד שנות ה-80 לא לבשו את הבגדים באופן כזה מהודר של לא לצאת מהבית חלילה בלי כובע, או יותר נכון, לכלל החברה היה כובעים, ואז ההתבדלות של החרדים לא הייתה כל כך נוכחת, או הרבה מאוד דברים. ובעצם הוא הראה שבשביל באמת לשמור על גם חומות וגם שימור, אתה חייב לעשות שינויים מאוד גדולים, לפעמים דרמטיים. כן, זה לא רק כדי לשמור, אלא גם בגלל שקרה משהו לניסוי הזה של הקמת העולם החרדי מחדש. ניסוי שבן גוריון נתן לו כדי את האפשרות, כדי שיש שמורת טבע כזאת, מוזיאון כזה, הוא רצה שמורת טבע. קרה משהו, תמיד מנהיגים צריכים לקחת בחשבון, שכשאתה מנסה משהו, אתה מחליט משהו, זה גם יכול להצליח. אז זה מה שקרה, זה הצליח. הוא לא האמין שזה יצליח. זה הצליח. אחת הסכנות הכי גדולות בפרויקטים שהם מצליחים. וכשזה הצליח, כלומר, כשזה נהיה גדול ומשמעותי, והישיבות קמו, והחסידויות קמו מחדש וכולי, אז זה קיבל כוח. וכשזה קיבל כוח, אז האפקט של הדבר הזה היה, פתאום מה שלפני כן לא היה אפשר לעשות, כי אפילו התביישו. מה זאת אומרת? מה זה להיות חרדי? אתה לא יכול ללכת עם זה בגאווה. היום חרדי יכול ללכת בגאווה. ואני לא נגד. אני אומר, אני לא נגד. אני חושב שטוב שיש לעולם היהודי, עולם שמייצג את העמדה שמרנית, ומהרבה בחינות מאתגר את כל העולמות האחרים. זה עולם שקשור בנצח ישראל, שעולם קשור בתורת ישראל, זה עולם שלא מתבלבל מהאופנות המשתנות של המציאות ושל התרבות, זה עולם שיודע לשמור על עצמו מבחינה מוסרית. אני חושב שהוא מסמן משהו חיובי. אני אומר עוד פעם, שאני מדבר באהבה לעולם החרדי, זה לא אהבה מסביב לחוץ, אני גם מעריך דברים שקורים שם, הם מאתגרים את העולם שלנו. בחרתי אחרת. אנחנו בחרנו אחרת. אבל כשאני בוחר אחרת, אני לא מזלזל או מקל ראש בבחירה שונה. אלא מה? שבסופו של דבר, כשזה הצליח, וזה הפך להיות חלק דומיננטי מהחברה הישראלית, ובמצב שבו אנחנו נמצאים, זה מייצר מצב חברתי ומוסרי בלתי אפשרי. זאת אומרת, הם לא יכולים לחיות ככה, ואנחנו לא יכולים לחיות ככה. וכיוון שה-DNA של החברה הוא חומות גבוהות, ולא משנים שום דבר, כולל המנהיגים, הרי בוא נקשיב לדברי הרב לנדו, לפני חודש הוא אמר לאנשים שבאו אליו, בעצם היינו צריכים להקשיב לרב חיים זוננפלד, למאזין שלא יודע על מי מדובר, המנהיג של העדה החרדית בירושלים בשנות ה-20-30, בסדר? יחד עם הרב קוק. במקביל לרב קוק, נכון. עכשיו, כשהוא אומר, נקשיב למה הוא מתכוון, הוא אומר שם, הוא אומר, לא היינו צריכים למרוד נגד הערבים, לא היינו צריכים לעשות בעיות, היינו נותנים לערבים לשלוט, מכבדים אותם וכולי, והכל היה מסתדר. עכשיו, אני לא רוצה להתווכח עם זה, כי זה כל כך הזוי, כל כך, שאין מה לדבר בכלל, אבל מה זה מסמן? הוא חוזר לאיזה נקודה דמיונית בזמן, לפני 80-90 שנה, היא נקודה שאפשר להאחז בה, לפני שהכל התקלקל על ידי הציונים, לדמיין שבני ברק הייתה נבנית על ידי המופתי, כשעשה ברית עם היטלר או משהו כזה, והישיבות אחרי השואה היו יכולות לקום. והוא היה נותן קצבאות גם. והוא נותן קצבאות, ברור, כן. לא, הרי יש שתי גישות, אני אומר את זה לא בצחוק, אני אומר את זה ברצינות. יש שתי גישות של הרב יצחק יוסף, שאומר, אנחנו נלך לחול אם יהיו שינויים כאלה ואחרים באופי המיוחד של זה. לא יודע מי ייתן שם בחול קצבאות, אבל יכול להיות שייתנו, ואתה יודע, קצבאות רווחה. וגישה שנייה של הרב לנדו, שאומר, נביא את חול לכאן, נבטל את הריבונות, ואז יכל להיות פה חול. במקום שהיו מבוללים אותנו, היו מדי פעם פרעות, זה יודעים להתמודד, כמו לאורך כל ההיסטוריה של הגלות. שוב, ראינו לאן זה הביא, אבל... כן, אני אומר, הדברים האלה הם כואבים לי באופן אישי מאוד, כואבים לרבים מאיתנו מאוד,
אני רוצה להגיד יותר מזה, אני חושב שהם גם לא מייצגים את הרגש ואת העמדה הרווחת בתוך רובו של העולם החרדי, למרות שהם שני מנהיגים. זה אבסורד. אבל רוב האנשים בתוך חברה החרדית לא מדברים ככה ולא חושבים ככה. אני שמח שהראשון לציון דה עכשיו, הרב הראשי עכשיו, הרב דוד יוסף, התבטא אחרת ביחס לדברים האלה עצמם, של אחיו, כן? של אחיו הראשון לציון. הוא אומר, לא הולך לחול, זה המדינה שלנו, זה הארץ שלנו. דברים שהם מובנים מאליהם, כאילו כל אחד מאיתנו היה צריך לקבל אותם. אני שמח שכך, אבל הם מציינים את אי היכולת לזוז ולקבל החלטה חדשה בתוך מצב חדש, שהיא מאפיינת את ה-DNA החרדי מאז ומתמיד. ה-DNA הזה גרם להמון החמצות בהיסטוריה. הוא לא פעם הראשונה שמחמיצים. והוא גרם לכך שבמקום לקבל החלטות ולשנות המציאות, החלטות נתקבלו על ידי אומות העולם, או על ידי אסונות נוראים שקרו לנו, ואז המציאות כפתה החלטות ולא אפשרה לקבל אותה מראש. אני אומר, שוב צריך להסתכל על זה בעיניים גבוהות, יש הזדמנות מדהימה שמדינת ישראל עכשיו יוצרת, היא עברה שינוי, נכון, היא קודם זלזלה בכוח החרדי, צה"ל לא רצה חרדים, היה לו אג'נדות אחרות, הכל נכון, כל הדברים האלה נכונים, כשאומרים אותם דתיים לאומיים וכשאומרים חרדים. כולנו טעינו הרבה, טעינו טעות גדולות. יש הזדמנות שהיא הזדמנות נהדרת, והיא יכולה גם להציל את העולם החרדי, לא רק את מדינת ישראל, כי העולם החרדי גם לא יכול להמשיך להתקיים באופן, מדינת ישראל לא תוכל להמשיך לממן אותו לעולמד, אין איזה שום סיכוי, אי אפשר להתקיים בלי עבודה, מעולם לא היה עולם יהודי, או איזושהי חברה בעולם, שהסטנדרט שלה הוא לא לעבוד. אבל אנשים עובדות. לא היה עולם שבו גברים לא עומדים נשים מפרנסות, הוא גם עולם לא הגון כלפי עצמו. אנשים לא חותמות על הכתובה של הגברים, נכון? הגברים חותמים שם, אנה, אזון, והפרנס, והחלקל, והסובר, התייכי, כלכות גברים יהודאים, אני אפרנס אותך, אני אחלקל אותך וכו'. ואז הם שולחים את האישה לעבוד. אין דבר כזה שלימוד תורה מתקיים על כספי מדינה, לא צריכה להיות מערכת שמצדיקה את עצמה, אין עמדה כזאת בחז"ל, עמדה כזאת ברמב"ם, וגם לא הייתה כזאת מציאות בעם ישראל מעולם. גדולי ישראל, היו להם עסקים, היו בעלי מלאכה, או להם חנויות, או הם היו רופאים, היו להם, זה הגדולים שבגדולים שבגדולים. זו מציאות שנוצרה כתוצאה מהפרויקט של ההצלה, ואז מדינת ישראל שאפשרה אותו וגידלה אותו ותמכה בו, ולכן היא חייבת לעבור שינוי, ויש הזדמנות נהדרת שהיא תעבור שינוי עם כבוד לעולם החרדי ומה שהוא מביא. להתגייס לצה"ל זה לא המרת דת, להתגייס לצה"ל זה לא לשנות את הערכים היסודיים, ואפשר להישאר עם זה שאנחנו שמרנים, ואנחנו נגד התרבות הזרה, ואנחנו לא מקבלים את התרבות הזרה, ושהתפיסות ההלכתיות שלנו הן אחרות, ולא להריץ את הרצל. זה עמדה לגיטימית, אני לא חושב ולא להיות בתמיכה מוחלטת בציונות החילונית, אבל להיות שותף בקרב, להיות שותף בכלכלה, להיות חלק מהבית. אנחנו בית משותף, עזבו ציונות אידיאולוגיה, זה בית משותף, זה בית של כולנו. יש חלק שנלחמים עליו וחלק לא נלחמים עליו. למה הילדים שלי צריכים לשמור על בני ברק, ועדים שבני ברק לא צריכים לשמור על הילדים שלי? הם שומרים על ידי תפילות, על ידי מעשים טובים. גם הילדים שלי רוצים. על ידי לימוד תורה. גם הילדים שלי רוצים על ידי תפילות ומעשים טובים. הם גם לא רוצים למות, הם גם לא רוצים להסתכן, הם גם לא רוצים להילחם. אז מה? אז כל ילדים רוצים ככה, נו, כולם אותו דבר, מה ההבדל? הנה, אז הם יכולים להצטרף, שילבשו במקום החולצת חלת, שילבשו חולצה לבנה כמו שצריך. יפה, ואז מה ההצעה של כבודו? לא של מייצג עכשיו, אני יודע. לא, אני רק מליץ יושר. דרך אגב, אני רק רוצה להגיד לכם, כל פעם אני מביא אנשים, מדברים על ציבור החרדי, אתם אומרים, תביא חרדי, תביא זה. אני מוכן להביא חרדי. דיברתי עם הרב נוי גרשל, סירב. דיברתי עם הרב אהרון לוי, אולי יבוא. דיברתי עם פינדרוס, שבוע שעבר, סירב. זאת אומרת, אין, הם לא באים. אתם מתלוננים סתם שם ביוטיוב. אתם יכולים לעזור לי להביא אותם. אם נמאס לכם שאני מדבר עם אנשים לא חרדים על חרדים, אפשר. הם יכולים לבוא לכאן, המיקרופון מוכן. במחילה מכבודך. אז אני אגיד עכשיו, אני רוצה לאתגר את כולנו, את כל הצופים עכשיו. האם היו כל מיני תגובות חרדיות לגזירת הגיוס? האם שמעת איזשהו מנהיג חרדי, רבני, ואפילו מנהיג פוליטי, שפונה לחברה הכללית, למילואימניקים, לאנשים שלהם, לחיילים בסדיר, לפצועים, להרוגים, ואומר להם, אני מבין את הבעיה שלכם, כאב שלכם, והפתרון שלי הוא כך. אני אגיד לך, בוא נסכם את זה בקיצור, לא, אף אחד לא דיבר על זה. שמעת למה אי אפשר להתגייס, למה האידיאולוגיה אומרת, למה הצבא הוא צבא שמד, למה לומדי התורה צריכים, כל הדברים שבאתם, אבל מה ההצעה? מה ההצעה? איך חיים ככה? אין בעיה, אז לא צריך למצוא פתרון. אז
אם אפשר היה לומר את זה בהגינות או ביושר, בסדר. אבל כיוון שביטחונה של בני ברק ושל מודיעין ושל ביתר עילית ושל ירושלים בנוי על החיילים שנלחמים, ואין דרך אחרת. גם אומר עוד פעם, הילדים שלי וגם התלמידים שלי גם רוצים ללמוד תורה ולעשות מצוות ולא להתגייס. הם לא רוצים למות והם לא רוצים להיפצע, והם לא רוצים להשאיר את האנשים שלהם בבית. הם לא מורלים? והם לא רוצים להשאיר את האנשים שלהם בבית, והם הרבה יותר רוצים שלום וחיים, והם גם פוחדים. הם גם פוחדים. רב אחד, אני לא אזכיר את שמו, הרב המקדים, מה שנקרא, לפני שיחה שמדבר לפני הרב הגדול, לפני שיחה של הרב יצחק יוסף, דיבר בהתלהבות אל האימהות החרדיות, ואמר להם, לפני אפשר לראות את זה ברשת, ואמר להם, אתם צריכות להיזהר, לא לעשות את האיסור, לשלוח את הילדים שלכם לצבא, כי זה פיקוח נפש, הם עלולים למות שמה, תיזהרו. דרך אגב, הוא צודק. הוא צודק, כן, הוא צודק, והרב יוסף מקשיב ולא מוחה, כן, מקשיב ולא מוחה. נכון, אני יכול להגיד לו בזאת, אתה צודק, נכון? רגע, אבל... נכון, אתה צודק? אנחנו בדיון שהוא גם טיפה, יש פה טיפה ציניות, אז אני רוצה רגע, אני מאוד אוהב ציניות. לא, לא, כי הרב עובדיה בזמנו, כשהוא פסק את הפסק המפורסם שלו לגבי אוסלו, הוא אמר את זה בתוך הפסק הלכה, של אם אפשר להימנע ממלחמה על ידי, או לעכב את המלחמה על ידי חתימה על הסכמים, אז זה פיקוח נפש. הוא כתב את זה ממש בפסק הלכה, לא באיזה שיחה לנשות הקהילה. כן, כזכור לך ולכולנו, נעשו המון ניסיונות ללכת בדרך הזאת בשנים האחרונות, ומדינת ישראל לא התחילה במלחמה האחרונה. רצחו 1,200 מבנינו ובנותינו. אין לנו דרך כזאת, אין לנו אופציה כזאת. אם למישהו יש אופציה כזאת, או מישהו חי על החלום של נחיה באמריקה, והכל יסתדר בסדר. מי שחי פה מבין שבלא עוצמה, בלא חומת המגן, בלא החרב, בלא צה"ל, אין לנו קיום, אין לנו חיים. אין הצעה אחרת. אם למישהו יש הצעה אחרת, תיקח. אם מישהו חושב שלימוד התורה יכול להגן, וזה פתרון טוב, אדרבה, ייקח את תלמידיו, ישב על גבול הלבנון, ובעזה צה"ל יתפנה לאחור, נראה אם הדבר הזה עובד. אם זה עובד, אני גם מוכן ללכת, אבל אני לא שמעתי שמישהו מציע הצעה כזאת. לא שמעתי שמישהו באמת חושב שאפשר לקיים את המדינה בנס, או שיש דרך אחרת לעשות את זה. זאת אומרת, זה לא שיש הצעה מציאותית אחרת, זה לא שמישהו מסתכל עליו אלוהימניקים ואומר, יש לי מה להציע לכם, במקום 150 יום, כשהוא אומר, הילדים שלי לא יתגייסו, כי אני מפחד שהם לא יהיו דתיים. אף אחד לא דיבר על זה. אין מנהיג חרדי אחד שפנה אל הבעיה של הביטחון, של ימי המילואים, של השקיעה, של הפרנסה, של פירוק המשפחות, של גירושים שעולים באחוזים משמעותיים. גירושים, אני אומר, נתונים מתוך הצבא, כי אי אפשר להסתדר, אי אפשר לחיות ככה. של עסקים שמתפרקים, של ילדים שלא רואים את ההורים שלהם, ואומר, התשובה שלי לשאלה הזאת היא ככה. אף אחד לא אומר על זה. למה? אני לא חושב שבגלל אכזריות. אני חושב שבגלל שכל כולה של החברה החרדית היא חיה את עצמה. היא חיה את השמירה שלה. היא לא מסוגלת לקחת אחריות מדינית ואחריות היסטורית. צריך לעזור לה. הדברים האלה הרב גיא אלאלוף דיבר עליהם הרבה, אני לא יודע אם נחשף על החומרים שלו, אבל הוא אמר את הדברים שאתה אומר, אני אולי אגיד את זה בפרפרזה קצת שונה, כפי שהוא אמר את זה, הוא אמר, החברה החרדית מאוד מאוד עסוקה בעצמה, כלומר אין לה שיקולים כלל לאומיים, שהכשרות שלי, הכשרות של האחר יכולה להיות טרף, מבחינתי זה לא מעניין אותי, המשפחה שלי, התואר שלי הזה, עכשיו, אתה אומר לי בוא תתגייס, אני אומר רגע, אבל כרגע יש לי ביטחון, אתה אומר לי לך תתגייס בגלל איזשהו שיקול כלל ישראלי, מה אתה רוצה? זה בכלל לא במערכת השיקולים, כאילו הכלל ישראל. נכון, ולכן אני חושב עם הרבה התבוננות והיכרות עמוקה עם העולם החרדי, ועם הערכה גדולה לדרך שלו, שכיוון שהוא קלה את עצמו, וכיוון שאין באמת חופש ממשי לאדם בתוך החברה החרדית לבחור אחרת, להישאר חרדי ולעשות אחרת, אין לו חופש ממשי. כי הוא כלוא בתוך הסוציולוגיה של השידוכים ושל המוסדות ושל ההנהגה האידיאולוגית, ושל אם אתה הולך נגד גדול הדור, שהולך לפי גדול הדור שלפני 3 דורות, כן, שגם הוא בעצמו לא מנהיג, אלא הוא מקבל את דרך ההנהגה הקודמת וכו'. אתה לא יכול לזוז. לכן, יש הרבה מאוד אנשים בתוך החברה החרדית שהיו מוכנים לחיות אחרת ולפעול אחרת ולתת יד ולהישאר חרדים ולתת יד וכו'. הם לא יכולים לעשות את זה. מי שבנה את הדבר הזה זה מדינת ישראל. מדינת ישראל צריכה לפרק אותו כדי לתת חירות. אי אפשר לכפות על חרדים להתגייס.
אני אומר את זה הרבה, אי אפשר לכפות. מי שחושב שאפשר לכפות, אי אפשר לכפות. אפשר לתת להם חירות לבחור, ואפשר לא לתגמל ולהחזיק את המציאות שבה הם יכולים לא להתגייס. יותר מזה, אין מה לעשות. אבל כיוון שיש שם לבבות ישרים ואנשים אמיתיים, ברגע שזאת תהיה המציאות, ואפשר יהיה לבחור, ולא תהיה תמיכה באי הגיוס, יימצאו הפתרונות, ויש המון המון פתרונות שיכולים לאפשר לקיים, כבר חלקם קיימים בשטח, וחלקם עוד יצוצו, אפשר לתת רעיונות, אבל אני חושב שצריכה להיות אחריות של החברה החרדית, לא שלי. שראשי ישיבות, שהמנהיגים ייתנו פתרונות, איך מקיימים חברה חרדית, שנותנת כתף, ששומרת על עצמה, שנותנת אבטש, שנותנת סיוע, שמחזיקה את קו התפר, שבחור הולך לישיבה 8 שעות, והולך למשמרת אחר כך 8 שעות. יש המון המון פתרונות שיכולים לשמר גם קהילה, גם חיי תורה, גם לימוד, גם התגייסות וכו', וגם תרומה למדינה וקבלה מהמדינה. המון פתרונות שהם דורשים שינוי. אם החברה החרדית לא מסוגלת להשתנות מעצמה, אז מדינת ישראל צריכה לסגת צעד אחורה ולומר לה, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו רוצים בכם, אנחנו רוצים את הדרך שלכם, אבל אנחנו לא יכולים להחזיק את הדבר הזה. אם אתם נותנים לנו, אנחנו נתפרק, אנחנו לא נוכל להתקיים, לא ביטחונית ולא כלכלית. זה פירוק. ולכן, זה מה שיקרה. עכשיו, אני... תנסה רגע לצייר את התמונה הזאת קצת יותר מדויק. מה זאת אומרת, נלך אחורה אוקיי, קצבאות, לא. ללכת אחורה, פירושו של דבר, זה לומר לחברה החרדית, זה מופשט חברה חרדית, אבל זה לומר למנהיגיה, יש ביניהם רבנים, יש ביניהם פוליטיקאים, יש ביניהם ראשי מוסדות, יש מנהיגות, המנהיגות החרדית היא אירוע מורכב, מי בדיוק מנהיג שמה, כן, אני לא רוצה לדבר על זה, אבל זה אירוע מאוד מאוד מורכב, מי באמת מנהיג, כן, יש הרבה דימויים, הם לא תמיד מציאות, כן, גם המנהיגים הרבה פעמים כלואים, הם בעצמם לא יכולים לקבל החלטות, היו פה ושם בתורת החברה החרדית מנהיגים באמת, הרב עובדיה היה מנהיג באמת, נותן דוגמה חיובית, כן, יכול לקבל החלטות, עשה מה שהוא רצה בדרך כלל, כן, לגמרי, בחופש גמור, מה שהוא האמין בו, לא כל המנהיגות החרדית היא במצב הזה, אני שמעתי מגדולי דור חרדיים בחדרי חדרים, ואני אף פעם לא מזכיר את השם, אבל אני שמעתי מהתלמידי החיים הכי גדולים, אני לא יכול לצאת החוצה ולהגיד מה שאני חושב. עכשיו, זה טרגדיה. אדם מנהיג, תורני, יש לו ערכים וכו', הוא לא יכול לדבר, כי ירמסו אותו, כי לא יתנו לו להתקיים. אז אני אומר שצריך לסגת צעד אחד אחורה, פירושו של דבר, להגיד לחברה החרדית, לכם יש אחריות, באהבה, מדינת ישראל מכירה בעולם התורה, היא אוהבת אותו, היא רוצה לעודד אותו, אי אפשר שעם ישראל יתקיים בלי תורה, אנחנו מאמינים גם בדרך שלכם, אנחנו לא יכולים שהחברה הזאת תתקיים בצד המדינה, כשהיא גם לא נותנת את ידה כדי להציל את עם ישראל ברמה הביטחונית ולהציל את המשפחות, והיא לא נותנת את ידה ברמה הכלכלית. בואו תציעו איך עושים את זה. ברגע שתציעו איך עושים את זה, כל מה שמקבל כל אדם מישראל, ויותר מזה, כל מה שמגיע, ונכון שיגיע ללומדי התורה, בגלל הערך הגבוה של לימוד שלהם, יקבלו, תציעו אותם את הפתרונות. זה מה שצריך לעשות. אני אומר, לא, אנחנו לא צריכים להמציא שום דבר. ועד שמוצאים את הפתרונות, אז לא מעונות, לא בקצבאות, לא מה, כאילו, השוני. גם היום, המדינה באה ואומרת, ציבור חרדי יקר, אי אפשר להמשיך ככה, בוא נעשה שינוי. תציעו את הפתרונות, שוב, אם אף אחד לא צריך לתת להם רשות לתת פתרונות. אני לא חושב שצריך לעשות שום חוק ספציפי לגבי החברה החרדית, לא חוק שמגייס ולא חוק שעושה סנקציות כלפי החברה החרדית. צריך להיות חוק שווה לכולם. כל אדם ישראל צריך להתגייס לצה"ל, צריך לתרום את תרומתו, צריך להיות בסיס שקובע, קראתי לזה פעם, חוק הערבות ההדדית, או חוק הברית המשותפת, או משהו כזה, אפשר לקרוא לזה באיזשהו שם. ברגע שאתה נותן את חלקך למדינה וכו', אתה יכול לקבל ממנה, יש לך זכויות, יש חובות, יש כל מיני תצורות לתת את זה, הן כבר חלקם קיימות, את חלקם אפשר להמציא, הכל בסדר. מה זאת הכל בסדר? כל דבר שהוא תרומה אמיתית, המדינה צריכה להגיד מה תרומה אמיתית, צריכה להסתכל, מג"ב זה בסדר, המדינה משרת מג"ב בסדר, נחל זה בסדר, אין בעיה שיהיה נחל, שיהיה התיישבות, ישיבת הסדר זה בסדר, שיהיה ישיבות הסדר, מודיעין או מסלול עתודה זה בסדר, המדינה חושבת שזה טוב לה, שתקיים את זה. כל מסלול שהמדינה חושבת שהוא תורם לה, זה בסדר גמור, אבל המדינה צריכה להחליט מה חשוב, החברה החרדית, האדם צריך להגיד אני בא, או שהוא בא באופן פרטי, הוא מקבל את כל הזכויות שלו. כל מי שלא עומד בזכויות שלו, בשיחה לפני הפודקאסט, דיברנו על חלקים אחרים בחברה הישראלית. אתה אמרת כל אדם מישראל, אני אגיד, מה עם כל אדם מישמעאל? הנה, זה דיברנו, זה שבאתי להגיד, נכון, דיברנו על ערבים. נעשה את זה יותר קליט. אותו דבר בדיוק, גם אדם שאינו מישראל, כל ערבי, לא משנה וכולי, צריך לעמוד בזכויות וחובות. החוק צריך להיות כללי, אין חוק פרטי, אין חוק לחברה החרדית, וחוק לערבים, וחוק לישראלים. אותו חוק, כל אחד צריך להתגייס, מדינת ישראל צריכה להחליט למה הוא צריך להתגייס וכולי, אבל כשהוא תורם תרומה משמעותית, הוא מקל על העומס,
מתחלק בין כולם. אני רוצה ללמוד, התלמידים שלי רוצים ללמוד, הבנים שלי רוצים ללמוד, הבנים בבני ברק רוצים ללמוד, בואו נתחלק, כולם יתחלקו, חילונים רוצים, ממשלת ישראל תחליט מה אפשרי, כולם אותו דבר, אותם זכויות, אותם חובות, אתה עושה, אתה מקבל, אתה לא עושה, אתה לא יכול לקבל, כי לא נתת, אף אחד לא ירדוף אחריך, אי אפשר לרדוף אחרי חברה שלמה, אי אפשר לשנות אידיאולוגיה, אני חושב שאסור לעשות את זה, אבל זה צריך להיות חד, הישיבות זה מודל טוב, המדינה החליטה שהישיבות מתגברות את הרוח, את הערכים בעם ישראל, רוצה לשלם להם בסדר גמור, יבואו ישיבות, יגידו, זה המודל שלנו לתרום למדינה, תקבלו כסף, הכי הרבה כסף שאפשר, אני ממש בעד. אז זאת צריכה להיות העמדה של המדינה, אין חוק חרדים, אין חוק גיוס חרדי, אין חוק גיוס ערבי וכו'. יש חוק אחד לכל אדם בישראל, זה חוק. אז אני אגיד לך רגע כחילוני לשעבר, ששירת 3 שנים, מה פתאום התלמידים שלך לומדים 1 ו4? משרתים 1 ו4, וכל שאר הזמן פותחים את הגמרא, נחמד, כיף, מה, גם אני רוצה לשבת. אז אני אגיד לך שני... לא רוצה לשרת 3 שנים, היה לי כבד השירות, באמת היה לי כבד. 3 תשובות. אחת, מהעולם שהזכרתי קודם, כל מה שמדינת ישראל חושבת שהוא נכון בראייה כללית, כלומר, ויש בו מרכיב של שירות בפועל, הצטרפות למלחמה ותרומה למדינה, המינימום, כן? אני נלחם וכולי הוא בסדר. אמרתי נחל, 2 מודל הישיבות, ישיבות ההסדר בנו על מודל הנחל, הוא לא הומצא בשביל... תסביר רגע למי שלא מכיר את ההיסטוריה. מודל הנחל, התיישבות, הולכים להתיישבות, עושים אחזות, כן? מחזקים את ההתיישבות במדינה. עושים קיבוץ. כן, ומה היה שם? היה כיף. היה כיף, היה בנים בנות, היה זה, היה נחמד, כאילו, כן, באחזות הנחל בסיני, קומזיץ, דברים יפים ראו עיניי, וכו' וכו'. היה נחמד. המדינה אמרה, זה חשוב למדינה עכשיו כערך. בסדר גמור, כל מה שהמדינה חושבת בתנאי, שיש השתתפות במלחמה, אין דם אדום יותר, ודם אדום פחות, וכו'. וכשהמדינה צריכה, כלומר, בזמן מלחמה וכו', נותנים את הכל, תלמידי ישיבות ההסדר, בדוק, כל אחד יכול לבדוק. היום, באחוזים, נוטלים היום את החלק הכי גדול במלחמה והמילואים יותר מכל כל חלק אחר במדינה. כל חלק אחר במדינה. בפועל, התלמידים שלנו בפועל, הם בצבא, איפה הם עכשיו? מה, הם חזרו לישיבה? הם בצבא? זה בפועל. ככה אחוזים, אפשר לבדוק את זה באחוזים. מעבר למלחמה. קח את התלמידים שלי כקבוצת אוכלוסין, פלח אוכלוסין. אני עשיתי את זה. תבדוק. עשיתי את זה, פרסמתי את זה אחר כך בפטריוטים, זכה ל... אז מה היה זה? נו, אז בדקת, אם בדקת. בדקתי, נגיד סתם, באמת לא בדקתי את זה לפי ישיבות, בדקתי את זה לפי מחוזות בארץ, ומחוז יהודה ושומרון היה פי 5 מחלקו באוכלוסייה בנופלים. אז אני מוכן להציע... כי שוב, אני אומר, לצערי לא יכולתי לעשות בחיילים, כי צה"ל לא נותן את הנתונים. מה הנתונים שכן? נתונים של הנופלים. אז לכן לקחתי את זה, לא בגלל שרציתי לבדוק חשבון הדמים. זה פחות מעניין. שליש מהנופלים בחרבות ברזל, כמעט שליש, בוא נדייק, הם ממחוז, זאת אומרת, ירושלים, גוש עציון, בנימין. רק ירושלים, גוש עציון, בנימין, זה שליש. לבד, בלי שומרון, בלי... לא, אני בדקתי בחלקם באוכלוסייה, כי אתה יודע, רוב האוכלוסייה גרה באזור המרכז. אז כאילו, אתה לא יכול להגיד, רגע, 90% באוכלוסייה גרה באזור המרכז, ונגיד 20% מהנופלים הם לא מאזור המרכז, אז כן, כן, אבל אני רוצה להגיד יותר מזה, גם בימ"מים, בימי מילואים. תבדוק את זה בימ"מים. תבדוק את זה בימי מלחמה. אין נתונים רשמיים, לפחות למה שאני יודע. שווה לדעת, אם יש, אני אשמח אם הרב ייתן לי. אז אני יודע דברים שאני מקבל מתוך הצבא. אני רוצה אקסלים. אני לא מסוגל לעשות את זה, אבל בבקשה, אני מאתגר. צה"ל לא נותן. פנינו לדובר צה"ל, לא נתן. אני אומר, זה הדבר הבא שאפשר לבדוק אותו. ושלוש, המודל ישיבת ההסדר, מה הוא אומר? תלמיד בא ל5 שנים, לא ל3 שנים, בכלל רגיל עושה 3 שנים, 2 ו8, 3 שנים עכשיו וכו'. הוא בא מראש ל5 שנים, הוא חותם על 5 שנים, כדי לחלק את השירות שלו לעם ישראל, בין הרוח לבין המבצעי, לבין מסירות הנפש, לבין ההקרבה, לבין אדם. מראש הוא יודע שיכול להיות זה להתחלק אחרת. חלק גדול מהתלמידים שלנו בלי מלחמה, הולכים לקצונה, הולכים לזה, נותנים את כוחם לצה"ל, ובאים אחר כך מוסיפים עוד שנה ועוד שנתיים, מתוך אידיאליזם. בתוך המלחמה, רובם ככולם נשארים במלחמה, עושים עוד ועוד ימים וכו'. זה המודל. הלוואי שהעם ישראל כולו היה מאמץ מודל כזה שמאחד בין המעשה הרוחני שלנו, המישור הרוחני, הערכים, הלימוד, איזה חיילים צה"ל מקבל כשהדבר הזה קורה, לבין השותפות המבצעית, איזה כוח כל עם ישראל היה מקבל, איזה חיילים כל עם ישראל היה מקבל, אם ככה היינו עושים. בוא נעבור לממד האישי, הרי פתחתי בפופוליזם, איך הסרטון שינה את חייך, אמרת לי 2 דברים שינו את חיי, 7 לאוקטובר והנפילה של הבן. בוא נתחיל ב7 לאוקטובר. לפודקאסט שלך קוראים על המשמעות.
אז אני חי, כאילו החיים שלי זה ללמד תורה, זה לנסות לחיות ברובד של משמעות, להבין מה המשמעות של מה שקורה. אז שמחת תורה בשבילי זה המשמעות של שמחת תורה בשבילי, זה לא רק מה שקרה. והמשמעות של שמחת תורה בשבילי הייתה קיימת לפני שהמלחמה התחילה. אני רוצה להסביר. כלומר, המלחמה באה אל תוך המשמעות, לא המשמעות ניתנה לתוך המלחמה. בשעה 6 בבוקר, בשמחת תורה 7 לאוקטובר, אני קמתי עצוב. אל הבוקר הזה של שמחת תורה. למה קמתי עצוב? אנחנו תל אביבים. ישיבת ההסדר אורות שאול, שבראשה אני עומד, היא תל אביבית. ביום הכיפורים, כ10 מניינים פוצצו ברחובות בתל אביב. זה היה רגע של שפל חברתי לאומי, שהיה המשך של כדור שלג שהתגלגל. אולי תתאר איזה מקרה או שניים? כי אני שמעתי על כל מיני ביקיני בבימה אני יכול לומר שבכמה וכמה מקומות, צעקות, נשים שנכנסו לתוך הקהל, קולות מגפונים וכל מיני דברים כאלה שלא אפשרו להתפלל, הפגנה נגד התפילה, אפשר להתפלל פשוט בפועל, בחוץ, בכל מיני מקומות. רמת אביב, במרכז תל אביב, בדרום תל אביב, ביפו, וכו' וכו', בכמה מקומות. לא מדובר על הרבה אנשים שעשו את זה, אבל כמו הרבה תופעות חברתיות, קודם כל כשזה אירוע נרחב, וכשזה המשך של הרבה דברים שקרו קודם, זה סימן שפל עמוק, כשגם קודשי ישראל, תפילה ביום כיפור, דבר שותף לכולם נפגע. עכשיו, בלי לחזור לסיבות, זה רגע של שפל עמוק. אני הייתי בהלם, רבים מהם איתנו היו בהלם, ואני אמרתי לעצמי, יום אחרי יום כיפור, אנחנו מגיעים לשמחת תורה אחרת. לא יהיה אותו דבר. שמחת תורה יהיה אחרת. שמחת תורה היה היעד. וניסיתי לקדם שבמוצאי שמחת תורה, בתל אביב, תהיינה הקפות שניות, תל אביב המציאה את ההקפות שניות, הרב פרנקל החותן של הרב לאו המציא את הרעיון של הקפות שניות, כדי שכל עם ישראל יהיה שותף, זה היה הסיפור. בתל אביב תהיינה הקפות שניות, קראתי לזה הקפות במקום הפגנות בקפלן. ופניתי לגורמים, המנהיגים של המחאה וכו', אמרתי בואו נעשה לילה אחד, ערב שרוקדים ספרי תורה, אומרים, יש לנו שותפות בסיסית, בערכים, בקודש, יש מוסדות ששייכים לכולם, אחר כך נמשיך את המחלוקת, לפחות נחזור להרגיש שיש משהו משותף. זו הייתה המטרה. רבים הסכימו, מספיק לא. אחרים, כן, מספיק אחרים לא הסכימו שזה יקרה. בתוך גורמי המחאה. רבים הסכימו שידע עם ישראל, היו רבים שרצו לעשות את זה, אבל היו מספיק שלא, והעמדה של המחאה הזו הייתה, אנחנו באחדות, אנחנו לא רבים. ככה הם עבדו עד 7 באוקטובר. כן? הם אמרו, אנחנו הולכים ביחד, כל דבר הולכים ביחד. זה מה שככה הם ניהלו, המטה. מי הולכים ביחד? המטה של המחאה, אני מתכוון. הם בעצמם, ביחד. שלא יהיה פלגנות בתוך קפלן. בתוך המחאה, בתוך קפלן, כן. המחנה טהור. ברור. אז זה לא יתקבל. רגע, זאת אומרת שהדעה של הקיצוניים ביותר היא זו שהתקבלה. היא זאת שהתקבלה, נכון. הדעה של הקיצוניים ביותר היא זאת ששלטה דינמיקה שאנחנו מכירים היטב בדברים כאלה. זאת אומרת, הקיצוני מונע את האפשרות לא לוותר על המחאה, אלא להגיד משהו שהוא רגע אחד לאומי, מחבר, שם שורש, ואחר כך אפשר להמשיך במחלוקת. גם זה יכול להיות אחדות. זאת אומרת, האחדות פה היא סתם, היא פסדה היא. ברור שברור. אנחנו תמיד נלך עם הקיצוניים ביותר. זה אחדות. ברור שאתה צודק. אני מנסה להסביר את הקושי שבזה. ואחר כך הייתה עוד סיפור. הישיבה שלנו תמיד בשמחת תורה, כל שנה יוצאת מהישיבה, בתהלוכת ריקודים, כמקובל בהרבה ערים בישראל, יש לי ספרי תורה, באמצע היום, הולכים דרך השכונות החביבות של תל אביב, דרך פלורנטין וצדק, וגולם רוטשילד עד הבימה, זה מצטרפים אנשים, מוחאים כפיים, נשקים ספרי תורה, כיף. התלבטנו אם לצאת החוצה, כי אחרי מה שקרה ביום כיפור, וקולות שנשמעו, אמרנו, יבזו ספרי תורה, יהיה פיצוץ, יהיה מחלוקת, לא בשביל זה אנחנו יוצאים החוצה. מצד שני, מה לא נצא? יכול להיות. החלטנו לא לצאת, אני לא מספר מאחורי הקלעים מה היה, כל מיני סנות, החלטנו לא לצאת. קמתי בשמחת תורה, אמרתי לעצמי, איך זה יכול להיות? במוצאי שמחת תורה לא יהיו הקפות, עוד פעם תהיה הפגנה בקפלן, ועוד פעם יהיו הצעקות, ולא נוכל לשדר מסר של אחדות. ואני בתל אביב, בארץ ישראל, לא יכול לצאת לרקוד עם ספרי תורה, כי אני מפחד שיפגעו בי? איך יכול להיות דבר כזה? זה ב6 בבוקר. ב6:30 הייתה הזקה, הראשונה. ככה קמתי לשמחת תורה. אז המשמעות של המלחמה, אצלי היא נמצאת שם עוד לפני כן. אנחנו מקליטים את הפודקאסט הזה ערב פורים. נכון? נקודת המוצא של השמדת ישראל, אז ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. זה ככה דברי הצורר. זה מה שהם ראו, גם הצוררים עכשיו. זה מה שהם ראו.
אני לא אומר שבגלל זה הם רוצים להשמיד אותנו, אבל כשהם רואים את זה, הם מבינים שזאת הזדמנות, זה קל. הם רוצים להשמיד אותנו בלי קשר, שלאף אחד לא יהיה ספק. לא הממשלה תיקח לעצמה קרדיט שבגלל מה שהיא עשתה, רפורמה וכו', בגלל זה הם עשו, ולא המפגינים בקפלן שיקחו לעצמם קרדיט שבגלל זה הם שונאים אותנו, הם לא שונאים אותנו לא בגלל זה ולא בגלל זה. הם שונאים אותנו בכל מקרה, ורצונם להשמידנו, לסלקנו מהארץ בכל מקרה נכון, לפני כן, אחרי כן, שום דבר לא השתנה. אבל את החולשה הם יודעים לזהות היטב, והם גם מפעילים אותה, מעודדים אותה, והחולשה הזאת נתגלתה. וכשבא התיקון בפורים, הוא בא על ידי לך כנוס את כל היהודים, שאומרת אסתר, וצומו עליי, בואו נעשה את זה ביחד, בואו נתפלל ביחד, לבד אני לא צריך לפתור את הבעיה, אף פעם מנהיג לא יפתור את הבעיה לבד, ואחר כך, מה שלא קרה בגולה, אולי אף פעם מאז, להיקהל ולעמוד על נפשם, יהודים הקימו צבא בגולה. בארץ ישראל הצלחנו לעשות את זה מדי פעם. קצת כוננות הקמנו. כן, אבל להיקהל ולעמוד על נפשם, לא קרה בגולה. אפילו ביחד, כן, ככוח מאוחד, בגטו ורשה, של מאבק נגד הנאצים, ההשמדה הגורפת, היו שתי מפלגות, שתי מחתרות, אצי ואייל, כן, אצי זה האצ"ל של פולין. של פאבל פרנקל. כן, פאבל פרנקל, ואייל של אנילביץ' וכולי, של הסוציאליסטים, של מפלגות השמאל, המרכז הישראליות דאז, כן וכולי. הם לא היו מאוחדות עד הרגע האחרון, הם ניהלו מטות נפרדים, קרבות נפרדים, ואחר כך קרבות קרדיט על מי מרד, עד עכשיו. זאת אומרת, זה לא קרה בגולה מעולם, הדבר הזה. אז קמתי לשמחת תורה עם ההבנה העמוקה הזאת, שאנחנו מפוררים את עצמנו. אז זה רגע אחד, שחייבים להיכנס לתוך המציאות, ולהשפיע עליה, ולבסס תודעה ישראלית שיושבת על יסודות משותפים, ועל הסכמות משותפות, שבתוך זה כמובן יהיו אנשים שונים עם דעות שונות. אולי גם אלמנט שנקרא הגנה עצמית. סתם אני אומר, אני לא באתי מהציבור המזרוחניקי, אני לא, אמנם חזרתי בתשובה, אבל אני לא מזדהה עם הרבה מאוד בוא נשב ביחד ונלבן את הדברים. אני אומר, נגיד, אם מישהו נכנס לבית כנסת שלי, אני חושב שהוא היה חוטף אגרוף, נכנס בשביל להרוס את התפילה. או דחיפה חזקה, או הוצאה בכוח סביר החוצה, כפי שמאפשר החוק, ולא הייתי נותן לו להסתובב ולעשות לי שמות, כי זה בתפילה ואני לא יודע מה. זאת אומרת, יש מקום הזה הוא נחשב מקום פרטי, או מקום פרטי, או מקום ציבורי שניתן בהקניה לעמותה ספציפית, ואם מישהו בא עכשיו להרוס לעמותה ספציפית את מה שהם באים לעשות, בין אם זה תפילה, בין אם זה כל דבר אחר, אז אני יוצא אותו כמו סדרן, בכוח סביר החוצה. זה החוק. אני לא חושב שאף אחד הוציא בכוח סביר החוצה בתל אביב או בראשון או בכל מיני מקומות שהיו בהם מחאות של קפלן. אף אחד לא עמד על נפשו ואמר לא בבית ספרנו. אני אגיד לך, לגבי המציאות בסיפור בתל אביב עם הכיפורים, היה בתפילות שהיו ברחובות. אז זה לא בדיוק המציאות, וגם אם זה היה נעשה, זה לא היה פותר את הבעיה של התפילה, של היכולת להתפלל. הרי אפשר לריב, אבל להתפלל אי אפשר כשרבים. אבל המינימום זה לסלק את אותו אחד שרוצה בכוונה להפריע. אבל אני אגיד לך משהו. פה יכול להיות שהרגש שלנו, הרגש הבסיסי שלנו לא דומה. זה ודאי. אני צריך לומר. כשקורה דבר כזה, אני לא אומר אני חושב שזה דבר נורא והיום, ואני חושב שנורא שזה קרה, ונורא שיהודים הגיעו למקום כזה וכו', בלי ספק. אבל אני לא חושב שאפשר לפתור אותו בכוח שכנגד, באלימות שכנגד, גם לא לפי החוק. הוא לא נפטר לפי החוק, כן. גם לא מה שלפי החוק. זה לא יכול להיות פתרון, זה מה שאני אומר. גם אם זה לפי החוק, זה לא פתרון לבעיה. החוק לא תמיד פותר בעיות, מה אפשר לעשות פעולות, כידוע, אבל זה לא אומר שהוא פותר בעיות. אני לא חושב שאפשר לפתור בעיות באופן הזה, ואני גם לא חושב שהסנטימנט הבסיסי של יהודי בארץ הוא לפוצץ תפילות. כשדבר כזה קורה, משהו ישתבש במנגנון ההפעלה של אותו אדם. ומה, נשב את המעגלי שיח? באמת. לא, מעגלי שיח זה לא פתרון לכל דבר, ואת המשהו הזה צריך לשנות, כן? וצריך לעבוד עליו. האם באופן מקומי, תגובה כזאת או אחרת היא פרקטית או לא, אני לא חושב שזה פותר את הבעיה. גם אם אתה צודק נקודתית, זה לא פותר את הבעיה. אז אפשר להגיב באלימות שכנגד, ואז באלימות שכנגד וכו'. זה לא דרך להפעיל מנגנון חברתי או לשנות אותו. מה עוד לא דרך, כן? עוד לא דרך, גם לא דרך לוותר או להיכנע או לוותר על הרכיב, זה גם לא דרך, כן? וכולי, זה גם לא... לכן קמת בבאסה ב7 לאוקטובר, נכון, עוד לפני המתקפה. נכון. אם אתה רוצה את הדרך בהגדרה מהירה, מה ידע? יש לנו זמן.
הדרך לשנות את זה, מתחילה בחזרה ליסודות. כלומר, בשאלות הכי בסיסיות, מי אני, מי אתה, מי אנחנו ביחד, מה אנחנו באים, לאן אנחנו הולכים. השאלות האלה, שאלות שהזנחנו, שוויתרנו עליהן, ושלפעמים ענינו עליהן בצורה כל כך קצוצת כנפיים, שלא מאפשרת שום שותפות עומק. בעיניי שם זה מתחיל. עכשיו מילים מפורשות, כן, בלי מפורשות. בלי מילות תואר, אמרתי לך בשיחה מקדימה שאני לא אוהב מילות תואר. מילים מפורשות, כל החלקים בחברה הישראלית צריכים להסכים על זה שאנחנו יושבים על שורשים משותפים, על אדמה משותפת, על בסיס ערכים משותף, שהוא התחלה, שהוא נקודת המוצא. אי אפשר בלי זה, אי אפשר בלי חינוך ליהדות, אי אפשר בלי חינוך לערכים יהודיים, שכל החברה הישראלית, אי אפשר בלי זה שכל ילד בישראל ידע שהתנ"ך הוא השורש שלו. אני לא אומר איך הוא צריך לחיות, אבל מה השורש שלו, על מה הוא יושב, כן? איך הוא צריך לחיות, הוא צריך לבחור. זה צריך להיות נקודת מוצא. סיפור משותף, ערכים משותפים, היסטוריה משותפת. בתל אביב הוציאו תנ"ך בשנים האחרונות מתוכנית החינוך, כאילו ברמה הזאת, כן? ילדים במקום מסיבת חומש קיבלו מחברות ריקות. תכתבו מה שאתם רוצים. הסגנון, בוא נגיד, הפוסט-מודרני, הריקני הזה, כאילו וכולי, שאדם ממציא את עצמו באותו רגע, או שיהודי ממציא את עצמו באותו רגע שהוא מתחיל לכתוב, לא יכול להחזיק, הוא לא יכול להחזיק את שום אדם בעולם באמת. אני חושב שאין שום קיום לחברה אנושית כך, אבל בטח לא לעם ישראל. בטח לא אצל עם ישראל. אי אפשר להיות יהודי בארץ ישראל, להיות מחובר לנצח ישראל. צריך להתחיל מזה. עכשיו אני אומר, שיהיה ברור, מה שצריך לדייק בזה, זה לא אומר שכולם צריכים לחיות אותו דבר, אבל משאבים משותפים, ודאי שיש לנו משאבים משותפים. מה אני עושה כאן? מאין באתי? מי האבות שלי? מה הספרות המשותפת שלנו? ממה אנחנו שואבים? שם צריך להתחיל. יש בסיס משותף. אחר כך, אני קורא לזה אדמה משותפת. אחר כך, צריך להיות שמיים משותפים. עם ישראל צריך לחלום ביחד, מה אנחנו רוצים להיות. לא את הכל אפשר, אני לא יכול לחלום עם כל אדם ביחד הכל, ברור, אפילו עם אשתי לא כל החלומות הם משותפים. גם הוא לא רוצה לבוא לחלום איתך. אותו אחד שבא לפוצץ לך תפילה, הוא לא בא למעגל שיח. אני חושב שהחברים שלו אולי באים, אבל הוא לא בא. יש, תמיד יהיה איזה מישהו בקצה שהוא לא רוצה שום דבר. זה אופייני לכל סוציולוגיה, כן? שהוא לא רוצה שום דבר, אני רוצה רק את שלי וזה לא מעניין אותי. תמיד יהיה מישהו כזה בקצה, בדרך כלל זו תופעה שנמצאת בכל הקצוות. אם זה שולט, כמו שתיארתי קודם, בדינמיקה שהתפתחה לקראת שמחת תורה, כלומר שזה שולט במה שקורה בסוף, זה אסון. אבל אם זה לא שולט, ורוב האנשים רוצים לחלום ביחד, וקשה להם לחלום ביחד, הם צריכים זמן שלחלום ביחד, בסדר, בוא נחלום ביחד, מה אנחנו רוצים לחלום ביחד? מי אנחנו רוצים להיות? איזה מדינה? איזה חברה? מה הערכים הבסיסיים? כמו שאומר חברי חיים ילין, מאז 7 באוקטובר, אז חיים אומר, בוא נתחיל. מצוות של אדם לחברו שיש בתורה, כולם מסכימים, בוא נתחיל. בוא נתחיל מזה. כאילו, בסדר? אחר כך הוא מדבר באמונה. אני אומר, לא כולם מדברים בשפה שלו באמונה, כן? אחר כך אפשר להמשיך הלאה. חלק גדול מעם ישראל עומד מאחורי שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד. חלק גדול מאוד מעם ישראל עומד מאחורי זה, לא כולם. אבל חלק מאוד מאוד גדול, מפתיע כמה גדול, כן? חלק יותר קטן עומד מאחורי מתן תורה בסיני, כן? שם זה קטן, אבל יש בסיס משותף מאוד מאוד גדול. אני אתן לך איזה נוסחה, בסדר? כאילו, נוסחה כאילו מקוצרת. אני חושב שהיום רוב גדול של עם ישראל יכולים להיות יהודים של ספר בראשית. ספר שמות, כלומר מפרשת יתרו, למי שזה לא אומר לו באופן ישיר משהו, כלומר מהתגלות בסיני, תורה ומצוות וכו', יש דרך. ובדרך הזאת אנשים צריכים לבחור, ובחירה, חירות, חייבת להיות ה-DNA של הקיום שלנו כאן. כלומר, הדמוקרטיה במובן הזה, במובן שכל אדם בוחר את דרכו, א' ב', כאילו, זה אי אפשר בלי זה, אין לנו קיום בלי זה. אמרתי פעם, לו כל הדמוקרטיה המערבית הומצאה רק בשביל שעם ישראל יוכל לחזור לארצו בקיבוץ גלויות, בפערים המטורפים שהיו בינינו וכולי, שנוכל להתקיים, דיינו, כאילו רק בשביל זה היה שווה את הדמוקרטיה עם כל הקלקולים שלה. אתה יודע שצ'רצ'יל אמר שהדמוקרטיה היא שיטת השלטון הגרועה ביותר חוץ מכל האחרות. אז אני מוסיף על צ'רצ'יל שהוא באמת הוא התכוון באמת, היא באמת שיטה גרועה. זאת אומרת, זה לא רק מליצה, היא באמת שיטה גרועה, יש לה חסרונות, הפופוליזם, כן, ההחלפה כל שנה, אי אפשר לקיים מדיניות קבועה, העובדה שדעות עממיות שולטות שאין להם שום קשר לצדק ולאמת ולטוב לפעמים, זה ברור, כאילו וכו'. ניתן רגע דוגמה הכי פשוטה לגבי 7 לאוקטובר, נגיד שנתניהו באמת היה אומר, וואלה, חייבים לעשות מתקפה מקדימה.
מי היה איתו בעם? מוכן לעשות מתקפה מקדימה. אני מוכן לאשר את דבריך בלי להגיד את... הייתה ממשלה נופלת על עצם מתן הפקודה. רוצה להסיט את תשומת לב מההפגנות. תקשיב, אני אגיד לך משהו בלי להגיד את המקור. אבל שמעתי באוזניי, באופן ישיר, מאחד האנשים הכי חשובים במערכת הביטחון, לא יכול להגיד יותר מזה, באוזניי הוא אמר לי, אם נתניהו, כשנתניהו הביאו לו נתונים, בוא תחסל את סינואר, כן? היום זה באיילון, השלטים האלה, כן? אומר, האם נתניהו יכול היה לקבל את ההחלטה הזאת שבוע לפני? כנראה שלא. כנראה שלא. כנראה לא הייתה מתבצעת. גם אם הוא היה מחסל את סינואר, ואז הייתה פורצת מלחמה בגלל זה, זה נורא והיום, זה היה יכול להיות נורא והיום. אז אומרים לנתניהו, כל המתים על שמך. שהוא ארגן את זה כדי לסגת מזה, עכשיו זה נורא והיום. עכשיו בוא נגיד אני רוצה להגיד על זה משהו, האחריות על זה היא אחריות של כולם, זאת אומרת, היא אחריות משותפת. גם לא יש אחריות שהוא הגיע למצב הזה, זה לא שהוא חסר, שאין לו שום אחריות. הוא גם אחראי, הוא לא היחיד שאחראי. זה לא שהוא הגיע לבוקר 6 לאוקטובר, ועכשיו יש לו החלטה של כן או לא, אלא גם ל6 לאוקטובר, איך הגעת, מה מצב הביטחון, האם מצבה ממושמע? נכון, האם מצב ממושמע, האם החברה מלוכדת, חצי מלוכדת, עומדת מאחוריך, אבל בוא נחזור לשאלה הקודמת. אחרי שיש לנו אדמה משותפת ושמיים משותפים, אנחנו חייבים לארגן מחדש את כללי השיח וכללי קבלת ההחלטות שהם לא נכונים. וגם כללי המחאה. וגם כללי המחאה. האם מישהו נכנס לבית כנסת ומשיג גבול, מבחינתי, שנה בכלא, מה הסיפור? כמו אם מישהו פורץ למגרש כדורגל, להבדיל. הוא עכשיו מקבל הרחקה מהמגרשים לפעמים ל18 חודשים, לפעמים מקבל כנס מנהלי מאוד כבד, בלי דיון בבית משפט. כנס מנהלי. הייתה הידרדרות חמורה בכללי המחאה, נכון, זה גם מהחסימות התכופות של איילון, כאילו שיגעון הדבר הזה, כאילו שכל שבוע אפשר לחסום את כביש הכי ראשי בארץ, ועוד הרבה דברים, כן, דברים שנאמרו בתקשורת, הייתה הידרדרות חמורה, ובואו נלך צעד אחד קודם, כל המערכת הממשלתית משטרית, קבלת ההחלטות וכולי, צריכה ארגון מחדש. היא צריכה ארגון מחדש, היא נשענת על הרבה הנחות שנצברו במשך השנים, בהרבה מאוד מובנים, זה נוגע ליחסי הרשויות, זה נוגע לסטטוס קוו הדתי שכבר לא קיים מזמן, והוא התפרק מזמן. אלא מה? שצריך באומץ לעשות את זה מתוך מבט רוחני וערכי, פוליטיקאים לא מסוגלים לעשות את זה, הם לא מסוגלים לעשות את זה. למה? בגלל השיטה הדמוקרטית שדיברנו עליה קודם, כי הם צריכים לתת דין וחשבון לבייס שלהם, כי הם נתונים למערכות של אינטרסים וכוח, כי הם צריכים להביע עמדה קיצונית כדי וכולי, הם צריכים להראות שהם מנצחים. בוא ניקח את הדוגמה הכי פשוטה, אולי, לא יודע, עניין הבחירות, אנחנו המדינה היחידה בעולם עם בחירות ארציות, יחסיות, אין עוד מדינה. עכשיו, ברור שזו שיטה לא טובה, מהרבה סיבות, עשיתי על זה הרבה פרקים, אבל נגיד שעכשיו נעבור משיטה כזאת לשיטה רובית, שיטה רובית אזורית. לא יותר מפלגות מגזריות בכלל, אז אנחנו יודעים שסמוטריץ' לא יתמוך בגלל ההישרדות הפוליטית, שהחרדים לא יתמכו. אולי אפילו כל מפלגה אחרת רוצה אשר נגיד יש לפיד או גנץ או זה, או איזה משהו מיוחד כזה בשמאל, כולם יהיו נגד. הליכוד יכול להיות שהם יהיו בעד. נכון, בוא נגיד עוד דבר פשוט, שהוא ממש ממש פשוט, אבל אני לא רואה איך הוא יכול לקרות. הרי זה שממשלה נבחרת, ואפשר להפיל אותה שבוע אחד אחר כך. נכון. אחרי שנבחר, זה שיגעון. זה טמטום שאין דרך לבטא, זה שיגעון. עכשיו, זה לא רק זה שיגעון כי אפשר לנהל מדינה ככה, אלא כי כל הזמן הממשלה וראש הממשלה צריכים לשאול איך הם מחזיקים את הקואליציה עם כל האינטרסים שלהם וכו'. עכשיו, זה בלתי אפשרי. עכשיו, בוא נעשה דבר פשוט. ממשלה נבחרת, אי אפשר להפיל אותה 4 שנים כמו שנורמלי, כי היא נבחרה, כי זה המשמעות של בחירות. 4 שנים תנהל את המדינה איך שאתה רוצה, צריך לקבוע את הכללים, כאילו מה ההצבעה המינימלית כדי שראש הממשלה יוכל להיבחר וזהו זה. בסדר, נגמר, או מפלגה גדולה. או כמו בבריטניה, שמפילים מלא ממשלות, אבל את הפרלמנט לא מפזרים. אפשר, וגם, זה נהדר. ואם מפילים ממשלה, שיפילו אותה ב-90 חברי כנסת, בסדר, רק אם קורה דבר קיצוני, למה פתאום שאפשר להפיל ממשלה? מה הדבר הזה? זה גם לא טוב. לא, ב-90 חברי כנסת. לא, אני אומר, ב-61 אפשר להפיל. או אם התקציב לא עובר, אז לא, תקציב לא עובר, נכון. תקציב שנה שעברה, אז בוא נקבע 2 כללים פשוטים, כן, איך זה ישנה, ייתן לנו אוויר לנשימה, משילות, ריבונות, וגם יוריד כל כך הרבה אינטרסים. לא מפילים ממשלה, ואפשר רק 2 קדנציות. אפשר להרחיב ל5 שנים מצידי, שיהיה 10 שנים. זהו. זה כל מה שאני רוצה, לא רוצה שום דבר. אז כמה אינטרסים יורדים, כמה גורמי הכוח, הבייסים, כל כך פשוט, וממשלה יכולה לשלוט, סדר יום, נורמלי. זה שיגעון, המצב משוגע, אבל מישהו יהיה מוכן לעשות את זה? עכשיו? יוק. לא. אז אנחנו בבעיה.
אנחנו בבעיה. בעיניי צריך לחץ, אם יורשה לי, אני קודם קוטע אותך, אבל אתה כולך אש ושערה. אני חושב שהלחץ חייב לבוא מהעם, הכוח הפוליטי או המוכנות הפוליטית או הזה הפוליטי יבוא אם אנחנו ניתן לחץ מאצלנו, מהעם, מהישיבות, ממנהיגי ציבור אחרים, מאנשי תקשורת, שפשוט יגרמו לפוליטיקאים להבין שהדבר המשתלם פוליטית לעשות הוא לפעול בכיוון שאנחנו מתווים. והם לא יביאו את הכיוון. הם אחר כך, אתה יודע, ינחסו את זה. זה יקרא תוכנית לוין, תוכנית סמוטריץ', רפורמת זה, אבל בסוף מי שהגה את זה, זה כמו עם נתניהו, כמו עם שרון וההתנתקות. מי שהגה את ההתנתקות זה ה-INSS, אם אני זוכר נכון, אמרה מצנע, זה בכלל לא הוא, אבל הוא בסוף הוביל, לא כי הוא האמין, אלא כי היה כבר הרבה מאוד חלקים בעם שרצו את זה, והיה חלקים של לחץ משפטי עליו, אבל בעיקר, כי היה את המצע הרעיוני, היה את החוברות, והיה את הספרים, והיה את ההפגנות, והיה את הכנסים שאוכלים בהם תופינים כאלה, אתה יודע, מאוד מושקעים, ועם כוסות שמפניה, ודיברו על ההיפרדות וזה. ובסוף הפוליטיקאי מממש את רצונם. אני אגיד לך, תפקידם, בוא נגיד, תפקידי, כמו שאני מבין אותו בעולם הציבורי, זה לסמן ערכים או לסמן תכליות. אני לא יודע איך לקדם אותם, אני לא יודע איך להפעיל מערכות חברתיות, זה לא העולם שלי, אני לא מתכוון להתערב בו. סליחה, הסרטון שלך לא... גם הסרטון שלי הוא סימון של ערכים ושל מגמה, ובסוף תוכניות פעולה ואיך לעשות זה וכו', זה נמצא בזירות אחרות. כנראה שאתה מבין הרבה יותר טוב ממני, איך לקדם את הדברים ואיך להניע תהליכים חברתיים. אתה מתנבא ולא יודע את זה, אתה השפעת בסרטון הזה על עניין גיוס החרדים, נראה לי יותר מאשר אתה בכלל מבין. יכול להיות, רק אני יודע את המגבלות, ולכן אני חושב שככה מערכת השלטון צריכה להיראות. אפשר לדבר על האיזונים שבין מערכת המשפט לממשלה ולכנסת, גם על זה אפשר לדבר. איך לקדם את זה ואיך להעביר את זה, זה לא דברים שאני יודע, אני לא מבין בהם, וכנראה שאתה מבין יותר טוב, אני מקבל את ההצעות שלך בשמחה וכל הצעה טובה אחרת שתינתן. בנימה אופטימית זו, בוא נעבור רגע למשהו אולי הכי כואב בחיים שלך, על הבן של נפל. אתה גם מסתובב פה, לא רואים בפריים עם היומנים שלו. אם אתה רוצה להראות, זה סתם שיבינו עד כמה זה נוכח. אני אתחיל מהסוף, שהוא עוד לא קיים, אבל אולי מהסוף של הסיפור הזה, ואני אגלגל אותו אחורה, בתוך כמה ימים, בוא נגיד לפני פסח, היומנים שלו אמורים לצאת לאור, בהוצאת ידיעות ספרים. יש כותרת? יש כותרת. שמישהו יאזין לזה עוד חודשיים. כן, כן. יומנו של לוחם, של לוחם וחולם. יומנו של לוחם וחולם, סרן אמיתי צבי גרנות. זה הסיפור. עכשיו, איך זה כתוב? עכשיו אני אגלגל את זה אחורה. ילד בן 24, בחור בן 24, גבר בן 24 נהרג. מסר נפשו על קדושת השם העם והארץ, בגבורה, נלחם על גבול הלבנון, הגן על מוצב ועל מושב מפני חדירה, כנראה ניסיון החדירה הראשון שהיה ליד שטולה, של החיזבאללה, קרב, וחיסל מחבלים רבים בקרב הזה, ונהרג, הוא היה מאורס, הוא התכוון להתחתן. כל חלומות החיים עומדים נגד עיניו וגם לנגד עינינו. באירוסין, כשהוא שבועיים קודם, האירוסין שלו, הוא מדבר על החלומות שלו, על החלום שלו להקים בית, כמה הוא רוצה, וגם על החלום שלו להיות שותף בבית הלאומי, ושזה יהיה מחובר, הכללי והפרטי, הסרטון האחרון שיש ממנו. כן, זה הדברים שהוא אמר בדרשה באירוסין. ואז כל החלומות נחתכים, ואז העמידה מול זה, והכאב העצום, כאילו אתה רואה את כל החיים נגד העיניים, כל העתיד מונח, הוא חולם, והכל נגדע ברגע אחד, זה כאב נורא. אני חושב שהיום, שאני אומר שנה וחצי אחר כך, כשאני מנסה להבין כאילו מה עובר עליי, אני חושב ששני הרגשות העיקריים, הם געגוע עצום, כאילו כן געגוע, זה רגש אחד עצום, כל הזמן, והשני, זה כמו כאב פנטום, כן? כמו הרגשה של האיבר החסר, כן? שאתה מרגיש את הכאב במקום של החיסרון, אז ככה אני מרגיש בנפש, כאילו יש לי משהו חסר בנפש, חלק ממני, הילדים שלנו הם חלק מאיתנו, ממש חלק מאיתנו, אתה מרגיש כאילו האיבר הזה חסר לי איבר, אבל אז, שאחרי שאנחנו קמים מהשבעה, אנחנו מוצאים מחברות, היינו בטוחים שהמחברות האלה הם סיכומי שיעורים שהוא כתב בישיבה. זו אחת המחברות? זה צילומים של אחת המחברות. לא, אבל יש שם גם מחברת פה. לא, זה מחברת שלי. זה מחברת שלי, לא שלו. יש צילומים מהמחברות. אפשר להראות את זה אחר כך. ואנחנו מוצאים מחברות, והמחברות האלה יש יומנים רוחניים, הגותיים,
שפחות או יותר מהרגע שהוא הגיע לישיבה בין 18 וקצת, אל תוך הצבא, כ5 שנים של יומנים. וביומנים האלה הוא מלווה את החיים שלו, את ההתבגרות שלו, את ארגון הערכים שלו, את ההתפתחות הרוחנית פנימית שלו, וכולי, מלווה אותם, הוא מדבר עליהם. אם דיברתי על חלומות, אז יש פסקה, הוא כותב, דמיין שאתה סבא, הוא כותב לעצמו. ואז הוא מדמיין את חתונת היובל שלו ושל אשתו, בעוד 50 שנה מראש. הוא מדמיין אותה, הוא מתאר אותה, כאילו הוא מתאר אותה. זה פסקה מדהימה. הוא רואה 50 שנה קדימה. והוא, איך אשתו, הוא מסתכל עליה, אשתו הזקנה, הסבתא, כן? היא הולכת לקראתי, היא הכי יפה בעולם, כך הוא כותב. הוא מתאר את 17 נכדים ואת 5 ילדים, ככה הוא, ואז הוא מסיים את הפסקה והוא אומר, ועכשיו, בלי 50 שנה קדימה, ובלי כל התפאורה, ובלי נכדים וכולי, תסתכל בתוכך פנימה, האם זה לא מה שאתה רוצה מהחיים שלך, בכל החיים? כאילו זה כבר נמצא בתוכי עכשיו, אז יש לי את זה עכשיו, כשאני בן 20, לא רק בעוד 70 שנה, יש לי את זה בתוכי, כי העתיד נמצא בתוכי, כי אני חולם. לכן קראנו לזה יומנו של לוחם וחולם. אדם חולם את החיים שלו, את הערכים שלו, כן, וכולי, והוא חי לקראתם. וכשמצאנו את זה, הבנו שיש פה משהו, הקראנו את זה בהרבה מקומות, כולל בפורומים מאוד גדולים של מאות ואלפי אנשים, זה פעל משהו על אנשים ששמעו את זה, ואז החלטתי לכתוב את זה. אולי תקרא לנו קטע אם יש לך משהו מוכן? זה צילום של כתב היד, זה צילום, זה לא כתב היד שלו. הוא כותב באחד העמודים ביומנים, לא ספר, בטוח שגם לא טקסט כתוב. אני לא מסודר על פי היגיון ברור, אני לא רואה את חיי כמשימה ברורה שאני צריך לבצע ולמלא. אני רואה את חיי כשירה שלמה, ניגון שאינו כתוב, הצלילים מפתיעים כל הזמן, אני מבטיח לזייף מלא, אפילו שישמע צורם לפעמים, אבל אני אתאמץ שהתווים יהיו שלי כמה שיותר נקי, יהיה לי זמן, ייקח לי זמן, אני מבטיח, לפעמים בטעות אפילו יצאו צלילים שאינם שלי, זה מפחיד, ברגעים כאלה אני אעצור, ואחזור להקשיב לאט, בלי למהר, לניגון שלי. כן, אז, כן, בחור צעיר מבטא, איך הוא תופס את החיים שלו, כן? וכמה אמת פנימית, אותנטיות, כן, היא מרכזית בחיים שלו, דרך הדימוי של החיים כניגון וכשירה, וכמה הוא יתאמץ על זה גם כשהוא יזייף, כן? הוא יתאמץ להקשיב. ואז הבנתי שאני לא יכול לתת את היומן כפי שהוא, כי היומן כפי שהוא אישי מאוד, וגם התלבטנו מאוד, אם בכלל צריך לפרסם את זה, הוא לא כתב את זה, אפילו אנחנו לא ידענו על קיומם של היומנים, אז לפרסם את זה לכל העולם, זה באמת שאלה, ואני חשבתי אז פתאום על המסירות נפש. הרי הוא מסר את נפשו. מה זה לפרסם את היומן שלו? זה למסור את הנפש. מילולית, ליטרלי. כן? למסור את הנפש. אז כאילו, אמרנו, אם הוא היה חי, אם היינו זוכרים שהוא יחיה, אז כל החיים שלו היה נותן את נפשו, בקהילה, במשפחה, בחברה. הוא היה מגשים את זה. הוא היה מגשים את זה, אבל הוא לא זכה. אז לפחות שהמילים שלו, שהחלומות שלו, יהיו גם חלומות של אחרים, או שיתנו להם כוח להתמודד, או שהמסע שלו יעזור לאנשים אחרים גם לעבור את המסע. אז ישבתי עם היומנים, עיינתי אותם, והספר הוא שיחה שאני מנהל עם אמיתי. זאת אומרת, יש קטעי יומנים, ואז אתה מגיב, או שואל אותו. כן, כן, כן. כן, אני שואל אותו, ואני מקשיב לו, ואני אומר, מה בעצם אמרת, מה עברת שם, כאילו, כן, אני לא יכול לדבר איתו, אבל אני מדבר איתו, כן, עכשיו זה נורא מוזר, תחשוב על זה שבדרך כלל הילדים לומדים את ההורים שלהם, נכון? אני מוצא את עצמי, לומד את בני, אני לומד אותו, אני ממש לומד אותו, אני מקשיב לו. עכשיו נכון, זה נותן לי המון כוח במובן האישי, המון כוח, זה משלים כאילו משהו מהחיסרון, כן, החיסרון העמוק, הכאב הפנטום הזה שדיברתי עליו, כן, התחושת, שקוראים לזה, הכאב הרפאים, כאילו, כן, איפה אתה, כן, אז יש לי אותו דרך המילים, יש לי אותו דרך הדברים שהוא כתב, הוא נמצא, זה כמובן לא במקום, אי אפשר לחבק יומנים, ואי אפשר, אין לי ילדים ליומנים, ברור, אבל זה נותן לי, אני מקווה שזה גם ייתן כוח לאנשים אחרים, כן, תראה, נשאל שאלה לא הוגנת, ואתה יודע, אני לא נדרשתי אליה אף פעם בעצמי, ואני מקווה שאני גם לא אדרש, אבל כשמישהו פתאום הולך ומתעסקים הרבה מאוד בזמן, מאמץ, אנרגיה רוחנית בהנצחה שלו, פתאום כאילו הוא תופס מקום בחורה אל מול הילדים האחרים. או אני יכול לשאול את זה גם בשאלה בצורה הרבה יותר נחמדה ומפרגנת, שהיא כאילו עד כמה אתה מבין פתאום את החשיבות של אנשים חיים, כשפתאום יש לך כזה בור של מישהו אחר. זאת אומרת, יש הרבה דרכים להתעסק בעניין הזה, אבל איפה זה פוגש אותך?
קודם כל השאלה היא טובה, כיוון שאנחנו מאוד מאוד מודעים לשאלה הזאת, הבית שלנו, וגם המרחב שלנו, לא מתנהל תחת צילו של החיסרון, בשום אופן. זה לא קורה ככה, זה לא שאנחנו ילדים, אבל אמיתי היה אומר, אבל אמיתי ככה זה לא, וגם אף אחד לא נכפה, כאילו, להגיד את הרגש שלו, והמסר שלנו, שהוא גם מסר שעולה מתוך מסירות הנפש שלו, תחיו את העתיד, תחיו טוב, תחיו משמעותי, הוא מת כדי שאתם תחיו, זה ברור, כדי שכולנו נחיה, כל המתים, כל הנופלים מתו בשביל זה, בשום אופן אסור להישאר בעבר, או בזיכרון, או ברגשות אשם, על זה שאנחנו חיים טוב מדי, או מקדמים את העתיד, והוא לא נמצא, זה מאוד מאוד נוכח הבית, והילדים שלנו שומעים את זה, וברוך השם הם מגשימים את זה, גם אנחנו בעצמנו, נכון, להורים יותר קשה מלאחים, אני חושב שזה בדרך כלל נכון, כן, יותר קשה, גם דיני אבלות הם זהים. דיני אבלות הם זהים, אבל אנחנו מרגישים את הילדים שלנו כחלק מאיתנו, לשון התלמוד, ברע קרא דאבוי, כלומר רבנו ירך אביו, כן, הוא כמו חלק ממנו, אז חלק של הנפש, ככה אני מרגיש את זה, והחיסרון הוא נוכח, אבל גם אדם שאיבד יד רוצה לחיות. חסר לי חלק בנפש. תמיד יהיה חסר לי חלק בנפש. אף פעם זה לא יושלם, אבל אני רוצה לחיות, למרות זאת אני רוצה להיות שמח. למרות זאת אני רוצה לחיות חיים עמוקים, למרות זאת אני רוצה לעשות טוב לילדים שלי, למרות זאת אני רוצה לעשות טוב מסביב, ובאופן עמוק בגלל זאת. כלומר, בגלל זה, כן, זאת החיסרון הוא הסיבה, מה, לא מספיק שהמיטה איננו, אז גם צריך להיות לנו עצוב. אנחנו צריכים כאילו לשאת על כתפינו את מסע העצב להפך, הוא מת בשביל החיים. אז אני לא אומר שזה קל ברגש, אבל הרצון, והמחשבה היא ברורה, היא בהירה מאוד. כן. כן. איזה המלצות היית נותן של קריאה, ספר, סרט, פודקאסט, כל דבר שככה תוכן, שאתה אומר, אם יש ספר אחד תקראו, או 3 או 10, אז אלה הדברים שככה, סליחה על ההתקלה. אני אתן לך זמן לחשוב, אני בינתיים, אני אמליץ על ספר שקראתי לאחרונה, ביוגרפיה של בן גוריון, שכתב חגי סגל. יש, חגי סגל כתב ביוגרפיה של בן גוריון, לא הכרתי. אני קראתי 2 אחרות של בן גוריון, לא של חגי סגל. יש כמובן ביוגרפיות אחרות, גם של אניטה וגם של בר זוהר, נכון? כן, כן. אבל עכשיו כתב חגי סגל, והאמת היא, יש גם עוד ספר נהדר שקראתי לאחרונה, של פוסטמן, ניל פוסטמן, תרבות עד מוות, שבעצם הוא מתאר את עידן הטלוויזיה, לא את עידן המסכים הקטנים. ספר בין 50, 60. כן, ספר מאוד ותיק, שבו הוא מתאר את המעבר מתרבות אוריינית לתרבות טלוויזיונית, וכמה זה בעצם הופך אותנו לחברה גם רדודה וגם בלי ראש. ספר נהדר. אני נגיד ככה, אני שואל אותי, הספר לא עולה בדעתי, חוץ מהספרים שאני לומד תמיד, שהם תמיד נותנים לי כוח. אני לומד תורה, אני לומד נבואה, אני לומד תלמוד, אני לומד מזור הקדוש, זה תמיד נותן לי כוח. לא, זה גם בסדר, אנחנו לא נגד תורה. ואני תמיד מנסה לבאר את הדברים שכתובים בספרים האלה, באופן ממשי, אל תוך העולם שלנו. אז תגיד לנו, ספר אהוב, מסכת אהובה? אבל לפני כן רוצה להגיד משהו על השאלה הקודמת, עוד רגע, לפני שאנחנו רצים הלאה. אני אגיד אולי משהו על נס, כאילו שתובנה שהתבררה לי, כן, אנחנו מחפשים ניסים, כל זה מחפשים ניסים. נס במובן המילולי, במובן המקראי, זה לא מיריקל, כלומר, מופת או משהו שמעל הטבע, אלא נס זה שם עצם, זה אובייקט, כמו להעלות על נס. מה זה להעלות על נס? זה לשים במקום מאוד מאוד גבוה, כן, להבליט משהו. לשים בתצוגה. כן, אז זה נס. עשה לך נחש, כתוב בתורה, ושים אותו על נס, תעשה נחש נחושת, כן, אומר השם למשה, ותשים אותו על עמוד גבוה. זה משמעות של נס. אז אני מחפש ניסים, כלומר, אני מחפש את העמודים הגבוהים, כלומר, את האנשים שמתפלטים, וכשמסתכלים עליהם, אומרים, וואו, איזה אדם, איזה כוחות, איזה תקווה, איזה עוצמות, איזה גבורה, כן, איזה אמונה, איזה רגישות אנושית, כן? איזה התמדה. אני מחפש את האנשים האלה. בשנה וחצי האחרונות, משתי סיבות. אחת, כי בשנה וחצי האחרונות, נשאים את המשפט, הופיעו המון ניסים כאלה. אנשים גבוהים, שאפשר להסתכל למעלה, להגיד, וואו, אפשר להיות ככה, יש אנשים אמיתיים כאלה. הם מעל הטבע, כמו נס, הם באמת מעל הטבע, זה דבר מופלא. למה זה הופיע ככה בשנה וחצי האחרונות? אחת, כי המלחמה מזמינה.
אנשים כאילו, הכוחות פורצים מבפנים, הנשמה פורצת, אנשים עושים דברים מדהימים, לא רק חיילים, ברור שגם חיילים, אבל גם בחברה האזרחית, גם נשים, גם אנשים מדהימים. אחד, אני חושב שזו סיבה אחת ושתיים, בכל זאת בעולם של תקשורת המונים ושהכל נפוץ, יש גם יתרונות, כי לפעמים אנחנו, דברים שלא היו מגיעים אלינו, כן, הסטיקרים האלה עם הציטוטים של החיילים. ישנם הסטיקרים, זה מחלוקת במשפחה אם לעשות או לא, הכרענו שלא. בינתיים, אבל אני מבין את הערך שזה, הסטיקרים והסרטונים הקצרים והסיפורים, כלומר, אנחנו פתאום נפתחים בתים, משפחות שכולות, או נשמות, אנשים פצועים, או וכו', ואתה רואה דמויות מלאות הוד. הלכנו אחרי השבעה שלנו לנחם אבלים, כשהתחיל התמרון, אמיתי נהרג לפני התמרון בעזה. ונפתחו בתים שונים מאוד מאיתנו, ובכל בית ראינו גדלות, ושמענו סיפור על ילד גדול, כן, עם עוצמות, ברוב הבתים, כן, יכול להגיד. ואני מקבל כוח מהניסים האלה, מהדמויות האנושיות, מלאות ההוד האלה, מהישראלים הגדולים. זה נותן לי המון המון כוח. בכל מקום שאני מוצא את זה, אני מקבל כוח, בין אם זה בדרך הרשת, ובין אם זה בספרים, ידידתנו, אוריה המבורך, עם, שכחתי שמו. יאיר אגמון. עם יאיר אגמון, כן, עשתה ספר כזה על 7 באוקטובר, תכף יוצא ספר שכתבתי לו איזו הקדמה, על מכתבים שכתבו נופלים, המכתב האחרון זה נקרא, כן, המכתב האחרון גם נותן המון המון כוח, אז אני במקומות האלה, מהאקטואליה, אני מקבל כוח מעוצמות אדירות של עם ישראל, וגם מחברים שמספרים על פעולות אדירות שנעשות בחברה, ומעשה חסד, זה נותן לי המון המון כוח, עבורי בלי שום מליצה, אני מוקף בחברה הישראלית, באנשים נפלאים, בכל חלקי החברה הישראלית, עכשיו, מה תגיד לי? שיש גם אנשים אחרים, שלא כולם וכולי, ברור שיש גם חולשות. אבל אני מסתכל על הניסים, אני מסתכל למעלה. מרים את הראש למעלה, וזה נותן לי המון המון כוח. מציע לכולם להסתכל ככה. אז בכל זאת, ספר אהוב, מתוך התנ"ך, שככה אתה אומר, אותו אני חייב ללמוד. חומש דברים. מעולה. חומש דברים, זה הנשמה שלי מונחת בחומש דברים, כתבתי על חומש דברים ספר, אבל לא שאני אומר את זה בגלל שכתבתי ספר, כתבתי ספר בגלל שהנשמה שלי מונחת שם. איך הוא נקרא? דברים, אמונה, אדם, עם. הרב תמיר גרנות. לא, אני רק אומר, משלים את זה של הספר. עכשיו אני אגיד לך שלום יפה. הרב תמיר גרנות, ראש ישיבת סדר, אורות שאול, בתל אביב. תודה רבה. תודה לך, תמיר דורטל, היה שמח ומעניין לדבר איתך. בהצלחה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.